חדשות ספורט יום שישי 10 בנובמבר. אתמול ביורוליג ניצחה מכבי תל אביב ניצחון ענק 90-83. בהפסקה מכבי תל אביב הובילה ביד אליהו 47-42 על ריאל מדריד. ומכבי תל אביב הרבה לקלוע תומאס 21 נקודות, כל הכבוד להם לניצחון הענק הזה. כדורסל, מאמן הפועל ירושלים קציקריס סיים את תפקידו, עוזרו מודי מאור יחליפו. כדורגל, דקל קנן צפוי לעזוב את מכבי חיפה בינואר ולשחק בקבוצת סינסיטי בארצות הברית. כדורגל, אתמול במוקדמות אליפות אירופה לנבחרות צעירות, קוסובו הפסידה 0-4 לישראל. כדורגל, אתמול במוקדמות המונדיאל, משחקי גומלין הודיעו, הפסידה צפון אירלנד 0-1 לשוויץ, וכמו כן קרואטיה ניצחה 4-1 את יוון. היום במוקדמות המונדיאל בשעה 21:45 שידור, ספורט 1, שוודיה מול איטליה 21:45. כדורגל, היום במשחקי ידידות שעה 22:00, אנגליה מול גרמניה. כדורגל, היום במשחקי ידידות, בלגיה מול מקסיקו, צרפת מול ולס. כדורגל, במשחק ידידות שהיה, הפסידה יפן 1-3 לברזיל. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.